כמה נבחר כבן יקר כל אחד יודע שאנו מכירים כל מה שמקבלים שהכל מתנה כל בוקר הם מודים על כל הניסים מה שרואים וגם הנסתרים כל אחד מפלל כל אחד מהלל מודה מודה אני מודה מודה אני על השמש בשמיים האור שבעיניים אתה הנה לדאג לי על הכוח בידיים החוזק ברגליים רק אתה עוזר לי מודה מודה אני מודה Ayo doanya.